קוראים לי שחר פרץ, אני בת 18, וב-31 באוגוסט אני אסרב להתגייס לצה"ל. קיבלתי את ההחלטה הזאת מתוך האמונה שאני לא רוצה לפגוע במיליוני בני אדם בשטחים ובעזה, שאני לא רוצה לקחת חלק במערכת הדקנית והאלימה שממשיכה לדכא ולהרוג. ההחלטה שלי לסרב הגיעה מתוך מפגש עם בני נוער פלסטינים ופלסטיניות שפגשתי במחנה קיץ בסוף כיתה ח', ובעצם מאותה שנה המשכתי לפגוש אותם בכל שנה ושנה, והתגבשה לי ההבנה שאני לא רוצה לפגוש אנשים ששחיתי איתם בבריכה במחסום כשאני עם נשק ושהם מבקשים לעבור. אני לא רוצה לפגוש אותם כמספר במחשב של מודיעין ולהחליט האם לדווח עליהם או לשלוח עליהם פקודה להוצאה להורג או כל דבר אחר. מגיל מאוד צעיר במדינה הזאת אנחנו מתרגלים לרעיון שאנחנו מתגייסים לצבא. אנחנו מתרגלים לרעיון שמדים זה חלק טבעי מהמרחב הציבורי, שרואים מלא נשקים באוטובוסים בימי ראשון. ואני חושבת שההחלטה לא לקחת חלק בדבר הזה, ההחלטה לא ללבוש מדים, ההחלטה לא להחזיק נשק, היא החלטה אמיצה ולא מובנת מאליה. החלטה שמאוד מאוד קשה לעשות אותה במרחב הזה, שמקדש חיילים, שמקדש את המוות, שמקדש גיבורים מתים, שהרחובות בו קרויים על שמם של מפקדים ובבתי ספר בכל שנה עושים טקסים וצפירה ואין דרך אחרת. אני בחרתי לא לגשת לקבל ולא לגשת לבעלת מצפון. חשוב לי לקבל את הפטור שלי לא מאחורי הדלת אלא לפניה. חשוב לי שכמה שיותר אנשים יוכלו לשמוע, לראות, ובכלל להכיר שיש אנשים שלא מתגייסים, שיש אנשים שמעבירים ביקורת על מה שהצבא עושה. למרות שידעתי שאני לא רוצה להתגייס, בהתחלה לא ידעתי באיזה אופי אני רוצה לעשות את זה. וכשראיתי סרבנות וסרבנים אחרים מסרבים ובאופן פומבי מצהירים שהם לא מוכנים לקחת חלק במציאות הנוכחית בישראל, בעזה ובגדה המערבית, זה גרם לי לרצות להיות חלק מזה, לרצות להיות חלק מהתנועה הגדולה יותר שמתנגדת לאלימות בצורה ברורה וגדולה ובקול חזק. בעיניי לסירוב יש השפעה אדירה. יש השפעה אדירה על בני נוער, יש השפעה אדירה על פלסטינים ופלסטיניות, ויש השפעה על אנשים בעולם כולו שרואים שאפשר לעשות משהו אחר, שאפשר להחליט ללכת בדרך אחרת, בדרך לא אלימה. אני הייתי רוצה שבני ובנות נוער שנמצאים לפני הגיוס שלהם, לפני צו ראשון, ישאלו את עצמם שאלות על המקום הזה שהם נמצאים בו. ישאלו את עצמם וממש יחקרו מה קורה בצבא, מה הצבא עושה לאנשים אחרים, על מי הצבא מגן ואת מי הצבא הורג. אני לא מפחדת להיכנס לכלא, אני אפילו מחכה לזה ברמה מסוימת. הסרבן הוא הגיבור! כל הכבוד! לחשוב שאני עוד חודשיים יהיה פה בכלא, זה מחשבה מאוד משונה. לחשוב מה אני אעבור, מה אני ארגיש, האם אני אשמע את הצעקות. אבל אני מקווה שיהיה טוב ושאני אתרגש מזה שכולם מגיעים לתמוך. אני מאוד מאמינה במה שאני עושה ובהחלטה שלקחתי. ואני מחכה להתמודד איתה. אני רוצה להגיע לנקודה שבה אני מסרבת ובאופן פעיל מתנגדת למה שקורה.